תובנות. לצאת עם מקצוע מעצים. להצמיח הישג משגשג. להנהיג משפחה באהבה ובכבוד. תובנות. מרכז לאישה יהודית. בלב חדרה קם לו מרכז ייחודי המשלב למידה ברמה מקצועית גבוהה ויחס אישי ונעים. תובנות. המקום שרואה שליחות ומטרה בקידום ופיתוח כישורי האישה והיכולת לפרנס משפחה באהבה ובכבוד. אני מזמינה אותך בשמחה ובאהבה לבוא לבקר בסניפנו חדרה ונתניה, וכמו כן להכיר אותנו באתר תובנות. תובנות. להבין לעומק, ללמוד ולחוות.